טוב, ערב טוב, ברוכים הבאים, הרצאה מספר 33, סדרת ההרצאות שלנו, בה אנחנו עוסקים בכל מיני פרשות היסטוריות. אני דרור קהנוביץ', קבוצת הפייסבוק היא דרור קהנוביץ' הרצאות אונליין, שם תוכלו למצוא את מרב המידע על ההרצאות הקרובות, וכישורים להרצאות מוקלטות. יש לנו גם קבוצת וואטסאפ, אפשר לשלוח לי הודעה ולהצטרף לשם. קבוצת וואטסאפ שקטה שאפשר לקבל דרכה רק הודעות על ההרצאות הקרובות והקלטות. אז הבה נתחיל. הסיפור הזה של רצח דהן הוא אחד הסיפורים לטעמי המרתקים בתולדות היישוב. סיפור שהתרחש בשנות ה-20 בירושלים. מה שנעשה בהרצאה הזאת, אנחנו נעסוק בדמותו של דהן. מי הוא ישראל דהן? היה לו סיפור חיים מאוד מעניין. נטה להחליף כל מיני דעות וצדדים. ובעצם עד שהסתיים ברצח מאוד מאוד טרגי, שהעסיק את ההיסטוריה, את ההיסטוריונים, והעסיק את היישוב הרבה הרבה שנים גם מעבר לרצח. עד היום בעצם אנחנו לא יודעים בדיוק מי רצח, יש כל מיני השערות. אז הבה נתחיל. מי הוא יעקב ישראל דהן? יעקב ישראל דהן הוא הולנדי, נולד ב-1881 בכפר סמילדה בצפון מזרח הולנד, למשפחה יהודית דתית. אם אפשר להשתיק את המיקרופונים שלכם ואז זה לא יפריע לנו. אבא שלו הוא חזן, עבד כחזן, והמשפחה עברה, כשהוא היה ילד, היא עברה לעיר זנדם, דרומית יותר, קרובה לאמסטרדם. הוא עזב את הדת בגיל צעיר והשתלב בחברה ההולנדית, הוא למד להיות מורה, והפך להיות אחד החברים של התנועה הסוציאל דמוקרטית בהולנד, למד משפטים ועבד כעיתונאי וכמרצה כמרצה למשפטים. אחותו היא הסופרת ההולנדית קרי ון ברוכן, נולדה כקרולינה לאה דהן, שינתה את שמה, קרי. אחד הספרים שלה, חלק מהספרים תורגמו גם לעברית, הבית הקטן של יד התעלה, זה זיכרונות ילדותה. בכל מקרה, הוא חי חיים די קשים בילדותו. אמו ניסתה להרות, היו לה משהו כמו 7 או 8 לידות שהסתיימו בלידת עובר מת, או תינוק שנפטר מעט אחרי הלידה. זאת אומרת, הרבה שמחה לא הייתה שם בבית. בכל מקרה, ב-1904 הוא פרסם את הספר צינורות בהולנדית, שהכיל תכנים הומוסקסואליים. הוא כתב שם על סיפור אהבה בין שני גברים, כשברור לקוראים שהוא אחד מהגברים האלה, הוא הגיבור בשם יופ שמופיע בסיפור, זה היה הכינוי שלו בתור יעקב, והמאהב שלו, שהוא קורא לו סם ברומן, היה ידוע כאחד האנשים, זאת אומרת, הוא הוציא מהארון את אחד מחבריו הסופרים. אותו סופר הלך ורכש את כל המהדורה הראשונה כדי להוריד אותה מהחנויות ספרים, וזה עורר הרבה סערה, הסיפור הזה. מדובר על 1904, המפלגה הסוציאליסטית התנערה ממנו בעקבות הסיפור, והוא עזב את המפלגה, זה היה לפני הבחירות, הם פחדו שינגחו אותם. ב-1907 הוא נסע לאישה רופאה נוצריה בשם יואנה, מבוגרת ממנו, הרבה יותר מבוגרת ממנו. וב-1912, במסגרת עבודתו כעיתונאי, הוא נוסע לאימפריה הרוסית. זה זמן מאוד מאוד קשה באימפריה הרוסית, בין המהפכות הקומוניסטיות, בניסיון המהפכה למהפכה החדשה, והמון אנשים כלואים שם, אלפי אנשים כלואים שם בבתי סוהר, בתנאים מאוד מאוד קשים, והוא כותב, הוא חוזר להולנד וכותב
גם בעיתון וכותב ספר על התנאים בבתי הסוהר הרוסיים, ושם הוא גם נפגש ביהודים רוסיים שבגלל פעילות יהודית נאסרו. זה תקופתו של הצאר, ואז הוא מתחבר עם החוגים הציונים דתיים בהולנד, זה מתחיל להיות ציוני, גם חוזר לדת, ומחליט שהוא ינסה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, מחליט שהוא ינסה לעלות לארץ ישראל. אשתו נשארת בהולנד והוא מנסה לעלות, אין אפשרות לקבל רישיון עלייה פשוט לארץ ישראל, והוא מנסה לקבל אישור לעלות, אז ב-1919 הוא כתב מכתב לדוקטור חיים ויצמן, או יושב ראש התנועה הציונית בלונדון, והוא מבקש שיסייע לו לקבל רישיון עלייה. בסופו של דבר הוא מקבל רישיון עלייה, וב-1919 יש תיאור בעיתונות ההולנדית על הסופר דהאן שעוזב לארץ ישראל, ומלווים אותו, מאות אנשים מלווים אותו לתחנת הרכבת באמסטרדם, והוא נואם נאום והקהילה היהודית נפרדת ממנו, ובהולנדים מגיעים כי הוא היה סופר נערץ, ושרים את התקווה באותו מעמד, והוא בסוף הדבר עולה על הרכבת ואחר כך עולה על אונייה בנמל ומפליג לאיטליה, ומאיטליה למצרים, וממצרים הוא מגיע לארץ ישראל. אנחנו רואים פה את תעודת האזרחות הזמנית שניתנה לו ב-1922, אבל ב-1919 הוא כבר הגיע לארץ. עכשיו צריך להבין מהי ארץ ישראל ב-1919. ארץ ישראל ב-1919 היא שאלה פתוחה. עוד לא ברור מה יקרה איתה. וזה תקופה של הוועידות, תקופה של ועידת השלום בוורסאי. המעצמות המנצחות במלחמת העולם הראשונה יושבות בוורסאי בצרפת, בארמון וורסאי, ומנסות לחלק ביניהם את העולם ולהסדיר את הסדרי השלום לאחר המלחמה. עוד ועידה היא ועידת סן רמו באיטליה, שבה נקבע עתיד המזרח התיכון. ובעצם השאלה של המזרח התיכון נולדה בגלל ההסכם הזה שנקרא הסכם סייקס פיקו. עוד בתוך המלחמה אנגליה וצרפת מחלקות ביניהם את אזורי השליטה במזרח התיכון, צרפת שטח A ואנגליה שטח B, אנגליה מקבלת את ארץ ישראל, עבר הירדן ואת עיראק, וצרפת מקבלת את סוריה ולבנון. אבל עכשיו באים לפרוט את ההסכמים האלה לשטחים מעשיים. גם תוך כדי המלחמה ניתנה הצהרת בלפור שהבטיחה את ארץ ישראל ליהודים, ועכשיו מגיעים לארץ ישראל, הצבא הבריטי שולט בארץ ישראל, יש לנו מושל צבאי בשם רונלד סטורץ, המושל הבריטי של ירושלים, שלטון צבאי שנמשך 3 שנים, זמני, והמטרה שלו היא לייצב את המצב בארץ ישראל עד שיהיו הסדרי קבע. היהודים רוצים את ארץ ישראל כי הם קיבלו את הצהרת בלפור, הערבים חושבים שארץ ישראל הובטחה להם בגלל הסכמים בין הבריטים לאמיר השריף חוסיין במכה בתקופת המלחמה, שאם הוא יסייע להם להילחם באימפריה העות'מאנית. ועכשיו הבריטים מוצאים את עצמם קצת בצרה, הם הבטיחו לכולם ועכשיו צריכים איכשהו לפשר. הם מגיעים, נציגי הצבא שמגיעים לארץ ישראל לא כל כך אוהדי ציונות, הבינו שהצהרת בלפור מבחינתם סינדלה אותם לאיזשהו מצב בלתי רצוי, שבו הם חייבים לתת את ארץ ישראל ליהודים, והם מתחילים, זאת אומרת, ההנחה היא שהצבא, השלטון הצבאי מגיע כדי לצמצם כמה שפחות את הצהרת בלפור ולתת יותר לערבים, את התקופה. הם אומרים יש פה 500 מיליון ערבים שאנחנו חייבים להם לעומת כמה עשרות אלפי יהודים שחיים בארץ ישראל. כן, זה מפת ההתחייבויות עם כל שטח המנדט הבריטי על ארץ ישראל, זה כל השטח האדום. אז ב-1921 הם קוראים מתוך השטח הזה, את השטח הצהוב, זה עבר הירדן, מקימים מדינה כדי לתת לחוסיין ולבניו
לתת להם תמורה מסוימת, בניו פייסל ועבדאללה. פייסל מקבל את עיראק, כי הוא היה אמור לקבל את סוריה ולבנון, הוא לא קיבל כי זה ניתן לצרפתים, והוא גורש משם, ועבר הירדן ניתנת למשפחה האשמית בעצם, לחוסיין, לא חוסיין, המלך חוסיין שאנחנו מכירים, אלא הסבא חוסיין, שבנו עבדאללה אחר כך שולט. מי שמגיע לארץ ישראל כדי לנסות לסדר את העניינים מבחינת התנועה הציונית, נקרא ועד הצירים, או הבריטים קוראים לו ה-Jewish Committee, הוועדה היהודית או הנציבות היהודית, בעצם שורה של נציגים ציוניים מכל העולם שנשלחים לארץ ישראל כדי להבטיח שמטרות התנועה הציונית מוגשמות, וזה תחת הממשל הצבאי בארץ ישראל. אז זה מה שקורה. זאת אומרת, מי שמנהל פה בארץ את התנועה הציונית, זה חבורה של עסקנים שנקראת ועד הצירים. ובמקביל מתנהל מסע ומתן עם פייסל, פייסל בנו של השריף חוסיין במכה. בין ויצמן לפייסל מתנהל מסע ומתן חשאי, ובסופו של דבר הם חותמים על הסכם, שפייסל אומר, מבחינתי אתם יכולים לחיות בארץ ישראל. הוא רק מוסיף בסוף ההסכם הסתייגות כזאת בכתב יד, שאומר בתנאי שהערבים יקבלו את כל דרישותיהם מהבריטים. אז פייסל, כמו שאמרתי, לא קיבל את דרישתו מהבריטים, הוא דרש את סוריה, הוא רצה את סוריה. הבריטים, מי שלקח את סוריה בהסכמי סן רמו היה את הצרפת, הוא גורש מסוריה, אז מבחינתו ההסכם הזה לא קיים. אבל מתנהל מסע ומתן בין התנועה הציונית לבין פייסל, לבין גורם ערבי. אנחנו נראה תכף שזה רלוונטי, כי הוויכוח מי מייצג את היהודים, האם התנועה הציונית מייצגת את היהודים, או שיש יהודים שאינם שייכים לתנועה הציונית שצריך להתחשב בה. אז הוויכוח הזה ילווה עכשיו, ילווה את מה שקורה בשנות ה-20, ודהאן יצטרף לתוך הקלחת הזאת. אז ב-1919 דהאן מגיע לארץ ישראל, ואמרתי, הוא כמה שבועות לפני כן עשו לו טקס פרידה מאוד מאוד מכובד כסופר ועיתונאי מכובד בהולנד, והוא מצפה לקבל פה את אותו טקס, והוא מגיע לנמל יפו. בסופו של דבר הוא מגיע ליפו ואף אחד לא מצפה לו, אף אחד לא מחכה לו, והוא מאוד מתאכזב. הוא מגיע לירושלים, והוא מגיע לירושלים בתור כתב העיתון ההולנדי אלגמין הנסבלד, והוא זו הפרנסה העיקרית שלו, הוא עיתונאי. אנחנו רואים פה דיווח בעיתון על הגעתו לירושלים, זאת אומרת על זה שהוא כותב מירושלים, הוא יעקב ישראל דהאן, הכתב מירושלים. איכשהו מגיע לירושלים, הוא קובע פגישה עם יושב ראש בפועל של ועד הצירים, אותה נציגות ציונית שיושבת בירושלים, שמו דוקטור הארי פרידנוולד, והוא אומר לו, אני הסופר והמשורר המכובד דהאן שהגעתי מהולנד, ובאתי להשתתף בבניין הארץ. ופרידנוולד מחזיר לו תשובה, את מלאכת הבנייה אנחנו יכולים לעשות לבד, אתה בעיקר תדאג שייכנס כסף למגירה. זאת אומרת, אם אתה יכול לאסוף תרומות, אז אנחנו נודה לך, אבל אנחנו, יש פה מספיק אנשים שעובדים, הכל בסדר. אז בקיצור, הוא מנפנף אותו, ודהאן מאוד מאוד מתאכזב מהנציגים הציוניים. והוא מחפש מה לעשות, אז הוא משתלב, זאב ז'בוטינסקי באותה תקופה מנסה לקדם לימודי משפט בארץ ישראל והרצאות למשפט, זה עוד לפני הקמתה של האוניברסיטה העברית בירושלים. והוא שומע על דהאן, הוא שמע על דהאן כפרופסור למשפטים. אנחנו רואים פה את הידיעה בעיתון הארץ ב-11 בדצמבר 1919, כן, האדון דהאן הוא פרופסור לתורת המשפט באוניברסיטה באמסטרדם, הוא בכלל תופס מקום חשוב בהולנדיה בתור סופר ומשורר, הוא בא לארצנו לפני 8 חודשים בערך, בתור סופרו המיוחד של העיתון החשוב הנדלסבלד באמסטרדם. וז'בוטינסקי לוקח אותו להרצאות
בנושא משפטים, כי ז'בוטינסקי האמין שהאוכלוסייה צריכה השכלה משפטית, אנחנו צריכים להכשיר פה דור של משפטנים. ואחר כך הוא גם ישתלב באוניברסיטה העברית כמרצה, כפרופסור למשפטים, מרצה על תורת המשפט ועל משפט פלילי. ותוך כדי דיין, כמובן שהוא הגיע, הוא הגיע מהציונות הדתית ההולנדית, אז הוא מתחבר עם תנועת המזרחי. תנועת המזרחי הייתה בעצם, זה אבות אבותיה של התנועה הציונית הדתית, ציונות הדתית הראשונה, מסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, הוקמה על ידי הרב ריינס במקור. מזרחי זה ראשי תיבות של מרכז רוחני, זאת אומרת הם דיברו, המטרה היא לשלב בין ציונות לבין הדת היהודית, או היכולת לשלב בין זה לבין זה, והמנהיג שלהם, המנהיג הדתי, זה הרב קוק בירושלים, והוא מתחבר עם תנועת המזרחי, והוא הופך להיות אחד מדובריה. אנחנו רואים פה את העיתון המזרחי מנובמבר 19, שכותב שהוא אחד המשתתפים בוועידה, והוא חבר הוועד המרכזי, כן, הפרופסור דהן. זאת אומרת, מהר מאוד הוא הופך להיות חלק מתנועת המזרחי, תנועת הציונות הדתית בירושלים, והופך להיות אחד מדובריה. והוא אדם מכובד בירושלים, אז הוא מסתובב בסלונים המקובלים, והסלון המקובל ביותר היה ביתה של חנה יהודית אני לנדאו, מי שניהלה את בית הספר אבלינה דה רוטשילד, שנמצא בבית מחניים בירושלים, היום זה לשכת שר החינוך, שרת החינוך נמצאת בבניין הזה, יש רחוב על שמה של אני לנדאו בירושלים, ובסלון היא הייתה אישה חרדית שניהלה בית ספר לבנות, אבל הסלון שלה, כולם היו שם, בריטים, יהודים, ערבים, כל מכובדי ירושלים הוזמנו אליה לכינוסים, והוא דהן מוזמן לכינוס כזה, ושם יש איזה סיפור שכולם מתיישבים ויש איזה כיסא פנוי והוא מגיע להתיישב אליו, ואדם ערבי מנסה גם הוא להתיישב אליו, ובעצם דהן אומר לו, הנה אתה רואה, אין פה מקום בארץ הזאת לשנינו, אתם הערבים צריכים לעזוב את הארץ, זו הארץ של היהודים והובטחה ליהודים. האדם הזה שהוא מדבר אליו ומאוד העליב אותו, זה שמו אמין אל חוסייני, הידוע אחר כך בכינוי חאג' אמין אל חוסייני, מי שהיה המופתי של ירושלים. אז בעקבות התקרית הזאת הוא כנראה כבר לא הוזמן יותר לסלון של אני לנדאו, אבל זה קצת מראה לנו את האופי הפרובוקטיבי שלו. ובמכתב שהוא כותב ביוני 19 להולנד, הוא כותב לידיד, במכתבי עד כה לא סיפרתי אפילו על אחוז מסבלותיי בארץ. הנציבות הציונית אינה עושה כלום, אלא הקימה מאומה גדולה והוציאה כסף. הקרן הקיימת לישראל, העוסקת בגאולת קרקעות מן הערבים, היא רמאות אחת גדולה. אינני מסתדר עם הציונים המקצועיים. הם לוקחים משכורות של עד 12 אלף גילדן, הוא מתרגם את זה לכסף הולנדי, חיים ברווחה, כמו שעושים עמיתיהם בלונדון ופריז, ואינם עושים מאומה. הדבר הזה התפוצץ פעם. זאת אומרת, הוא מצליח גם לריב עם ההנהגה הציונית, עם הנציגים הציוניים, עם ועד הצירים בירושלים ובארץ, הוא קצת לא מוצא את מקומו. וזה מוביל אותו להתחבר עם ראשי העדה החרדית האשכנזית בירושלים. שניים הניגו את העדה החרדית, המנהיג הראשי זה הרב יוסף חיים זוננפלד, שנבחר להיות ראש ועד העיר לקהילת האשכנזים, הוא בעצם מנהיג הקהילה החרדית, מה שהיום אנחנו קוראים לטורי קרתא בירושלים, האנטי ציוני, והרב יצחק ירוחם דיסקין, שהוא ראש אגודת ישראל, שזה ארגון בינלאומי חרדי של קהילות חרדיות, והוא נמצא בירושלים, והוא מתחבר איתם. ואנחנו רואים שהוא חתום על כתב הרבנות שמכתיר את הרב זוננפלד כרבם של האשכנזים בירושלים, כן, אתם רואים פה את החתימה שלו, והוא חתום על בחירת ועד קהילת העיר, ועד העיר לקהילת האשכנזים, בעצם הארגון החשוב שלהם, הוא אחד החברים ואחד החותמים, זאת אומרת הוא מהר מאוד מתקבל לקהילה החרדית, הם קצת לא מודעים או מתעלמים מזה שיש לו אישה נוצריה שחיה בהולנד,
ואת העובדה שבהולנד הוא פרסם ספרים הומוסקסואליים, עם תכנים הומוסקסואליים, ושירים עם תכנים הומוסקסואליים. זה לא מעניין אותם, או שהם לא יודעים על זה. והוא הופך להיות שר החוץ של העדה החרדית. הרב משה בלוי, אחד מעוזריו של הרב דיסקין, אומר, שאחר כך החליף אותו גם, לא יהיה זה ביזיון אם אגיד שדרכי ההגנה המשפטית אצל השלטונות לא היו מוכברים לראשי העדה החרדית, שהיו גדולי תורה, אבל לא גדולי מדע ולימודי חול. הוא העמיד לרשות היהדות החרדית את כל אמצעי ההגנה המודרניים, הוציא את נשק ההשפעה על השלטונות מידי החופשיים לטובת היהדות החרדית, ויגזול את החנית מידי המצרי ויקהו בחניתו. הוא בעצם מלמד אותם, הוא אומר להם, אם יש לכם בעיה עם מה שקורה בירושלים, תלכו למושל. יש בעיה עם המושל, תלכו לנציב העליון. יש בעיה עם הנציב העליון, תלכו לממשלת בריטניה, לשר המושבות. יש בעיה עם שר המושבות, אז אנחנו נכתוב פטיציה לראש הממשלה הבריטי. זאת אומרת, הוא מלמד אותם איך להשתמש בכלים האזרחיים, כלי המחאה האזרחיים, הגשת תביעות, הגשת עתירות לבתי המשפט, וכל הדברים האלה. מה שהעדה החרדית לא ידע קודם, הייתה עדה מאוד מאוד סגורה. והעדה החרדית באותה תקופה מרגישה שהתנועה הציונית מנסה לחרסם בה, מנסה לקבוע עבורה שהתנועה הציונית היא המייצגת של היהדות, בעוד שהחרדים כל הזמן אומרים, התנועה הציונית לא מייצגת את היהדות, היא מייצגת מיעוט ביהדות, אנחנו הרוב. אז הוא בעצם הופך להיות שר החוץ של העדה החרדית. ובפברואר 22, מגיע לביקור הלורד נורדקליף, כמו שהחרדים אומרים, גביר גדול. הלורד נורדקליף, הנה תראו את הידיעה בדואר היום, מלך העיתונות העולמית. הוא היה הבעלים של הדיילי אקספרס והדיילי מייל, שני עיתונים גדולים בבריטניה, והיה שותף בטיימס. כן, הוא המלך של רחוב פליט, פליט סטריט, רחוב העיתונות הלונדוני. אז הלורד נורדקליף מבקר בעולם, ובמסגרת מסעותיו הוא מבקר בארץ ישראל, כן, מלך העיתונות העולמית, כמו שרגילים לקרוא לו בעולם, יבוא לעירנו ביום הרביעי בבוקר וישעה בה כ"ד שעה, כן, 24 שעות לכל היותר. קבלת פנים נהדרה, מכינים לו בארמון הנציב העליון, בשם מערכת דואר היום, הולך לקבל את פניו בנמל פורט, בנמל סעיד, כן, פורט סעיד, אורחנו הראשי, מר איתמר בן אביב, הוא ישוב איתו ביום רביעי. אז נורדקליף הוא לא תומך בציונות, אפשר להגיד שהוא גם קצת אנטישמי, הוא בא לבקר בארץ ישראל בתור בעלים של שלושה עיתונים, או בעלים של שני עיתונים, ושותף בעיתון הגדול באנגליה, הוא מאוד מאוד מסקרן, ומי שהולך לפגוש אותו כשהוא מגיע ממצרים זה דהאן. דהאן יודע מה זה כשאתה מגיע ואף אחד לא בא לבקר אותך. יצא שהנציב העליון הרברט סמואל היה חולה ולא הגיע לפגוש אותו, שולח את אחד מהעוזרים שלו, ונורדקליף מגיע עצבני מאוד אחרי נסיעה ארוכה, ודהאן, הציונות, התנועה הציונית לא שולחת שום נציג. דהאן הוא הנציג שמלווה אותו ולוחש על אוזנו, הוא מבקר במושבות, הוא מבקר בארץ ישראל, הוא גם מאוד מאוד מתרעם כי הם בגלל איזושהי הבנה שלחו איזו שריונית ללוות אותו, זאת אומרת הוא מרגיש שהוא פה במצב מלחמה, בעוד שנציגי השלטון הבריטי לא נסעו ברכבים משוריינים באותה תקופה. אז כל הדעה שלו על הארץ היא דעה מאוד מאוד שלילית, אבל דהאן דואג כל הזמן להציג בפניו את העמדה החרדית כעמדה הנכונה והעמדה המייצגת את היהדות. וזה מעורר, אחרי שנורדקליף עוזב, זה מעורר מאומה גדולה ביישוב. אנחנו רואים פה מהעיתון דואר היום הכחשה של דהאן עצמו, לא נכון שהמשלחת אשר הלכה לבקר את נורדקליף בשם ועד העיר האשכנזי, דיברה נגד הרעיון של הבית הלאומי ונגד הצהרת בלפור, הכרזת בלפור. המשלחת הביעה רק את רצונה שיוכנס בהכרזת בלפור שינוי בצורה כזו שזכויותיהם הדתיות וחופשיותם של היהודים בלתי הציונים תהיינה מובטחות כמו זכויות האי-יהודים. הרי בהצהרת בלפור יש סעיף שאומר שאחרי שאומרים שארץ ישראל היא בית לאומי ליהודים, אז אומרים מבלי שיפגעו זכויותיהם של יהודים
בכל ארץ אחרת, או זכויותיהם של הלא יהודים בארץ ישראל. אז הוא אומר, אנחנו רצינו שיכניסו גם סעיף של יהודים לא ציוניים, גם זכויותיהם לא ייפגעו. ומבחינת הציונות, לדבר על שינוי של הצהרת בלפור, זה הכרזת מלחמה. כן, אנחנו רואים פה דיווח מעיתון יהודי אוסטרלי, מהאוסטרליאן ג'ויש הראלד, אגודה, כן, אגודת ישראל, complained against Zionists to Northcliffe. זאת אומרת, הם הלשינו, הם התלוננו עלינו. וכן, מדווחים בארץ, מכתב דהן בטיימס, בטיימס התפרסם מכתבו של הפרופסור דהן, בו הוא מתעונן על שהנציב העליון, הרברט סמואל, מכיר רק בהנהלה הציונית, בוועד הלאומי וברבנים הראשיים, ואינו מכיר ברבנים המתנגדים לציונות. הוא אומר שאין זכות לציונים להטיל מיסים על החרדים לטובת הרבנים הציונים. והוויכוח הזה על הטלת המיסים הוא ויכוח שילווה את היחסי החרדים והציונים בכל שנות ה-20. כן, ואנחנו רואים פה מכתב למערכת שתנועת המזרחי ממהרת להתנער מדהן, ואומרים בקשר למזרחיותו, כן, של הפרופסור דהן, הראינו להודיע כי המזרחי היה באמת הראשון שהזדרז להיטהר מן האיש הזה, שלא צריכה להיות לו דריסת רגל בשום הסדרות ומוסר עברי. כן, פרופסור דהן בא לארץ ישראל לפני כשלוש שנים והציג את עצמו בתור ראש המזרחי בהולנדיה. בימים ההם לא היה כמעט קשר בין המזרחי בארץ ישראל ומזרחי בגולה, והיה צריך להוכיח כזה, בקיצור הוא רימה אותנו, זה מה שהם אומרים. זה יותר משנתיים שאין לפרופסור דהן שום דריסת רגל במזרח. מתנערים ממנו, הוא לא קשור אלינו. ונורדקליף, אחרי הביקור שלו, כותב באנגליה, כן? Expel the חלוצים from Palestine, תוציאו את החלוצים, כן? Expel every undesirable, i.e. the חלוצים, צריך לגרש את החלוצים מפלסטיין, they are a menace to the peace, הם כן, מכשול לשלום ולביטחון of the Holy Land. Stop all Jewish immigration into Palestine for the present, כן? בעצם אומרים, הנה התוצאות של מה שדהן לחש על אוזנו, אז זה מדווחים בעיתונים, בעיתון יהודי בניו יורק, ובשיקגו כותבים, Northcliffe launches anti-Zionist campaign in his papers, הוא משיק קמפיין אנטי ציוני בעיתונים שלו בעקבות הביקור שלו. ובירושלים יש שעוריה והסטודנטים של דהן מתמרדים. הידיעה שהפרופסור דהן התייצב עם המשלחת האורתודוקסית לפני הלורד נורדקליף עוררה התמרמרות גדולה בחוגי המתלמדים העברים השומעים את הרצאותיו בשיעורי הערב למשפט. כשנכנס הפרופסור לכיתה לתת את הרצאתו בחוק העונשים, קם אחד המתלמדים ודרש ממנו זה שייתן דוח, והוא הצטדק ואמר שהוא לא התעסק בזה, אבל אספת התלמידים, כן, אגודת הסטודנטים, החליטה להיות מחאה כנגד חתירותיו של הפרופסור דהן תחת עמדות הציבור העברי בארץ, להפסיק לפי שעה את שיעוריו עד שתתקבל בישיבה הקרובה החלטה מכרעת. זאת אומרת, ואז הנהלת האוניברסיטה דורשת ממנו שהוא יתחייב, בהתחלה דורשת, מודיעה לו שהוא מפוטר, אחר כך הם מוכנים לקבל אותו בתנאי שהוא יתחייב שהוא לא יעסוק בעניינים פוליטיים, והוא לא מוכן, ובסופו של דבר הוא מסולק מהאוניברסיטה העברית, בגלל הפעילות האנטי-ציונית שלו. והזכרתי את הוויכוחים על המיסים ועל המימון, אז באותה תקופה יש לנו את הוועד הלאומי, והוועד הלאומי הוא בעצם הארגון שמנסה לייצג את יהודי ארץ ישראל. נערכות בחירות לוועד הלאומי, נקבע מראש שבבחירות האלה השתתפו גם נשים, וזה מעורר תרומת קשה בקרב החרדים וגם בקרב הדתיים הלאומיים. והוועד הלאומי מכריז שיהיה מס מצות, זאת אומרת האופים יצטרכו לשלם מיסים לוועד הלאומי עבור הכנת המצות, וזה מתעורר כל שנה, כי החרדים אומרים אנחנו לא קשורים לוועד הלאומי, אנחנו לא בחרנו אותו, הוא לא מייצג אותנו, למה שנשלם לו מיסים?
כן, מר גרייבס עורר שאלת המס ששני גרוש שהטיל ועד העיר על המצות ועל טענת הוועד האשכנזי כנגד תשלום המס הזה. יש לנו את ועד העיר, שהוא הוועד הציוני, שאמור לנהל את העיר, זה עוד לא העירייה, והוועד האשכנזי של החרדים שלא מוכן לשלם. ומגישים תביעות ומגישים עתירות, ובית המשפט זורק אותם מכל המדרגות, ודהן מייצג את החרדים, ובסופו של דבר הפסק דין מוחלט במשפט על מס המצות. אנחנו רואים השופט דחה את כל התביעות הנגדיות וחייב את הנתבעים בהוצאות המשפט והעיכול. הדוקטור יעקב ישראל דהן, בא כוח האופים והוועד האשכנזי, הגיש ערעור וגם את הערעור דחו. זאת אומרת, זה, יש לנו ויכוח על מס מצות והוויכוח על עצמאות השחיטה. הוועד הלאומי, ועד העיר, מארגן, הוא זה שנותן רישיונות שחיטה, זאת אומרת, הוא זה שקובע מי ייתן רישיונות שחיטה, והחרדים אומרים, אבל אנחנו שוחטים בעצמנו, יש לנו את המשחיטות שלנו. כן, הפעם שמו עיניהם בהשחיטה האשכנזית הירושלמית, שחיטה זו מצויה וזה וזה, כן, ויראו אלוקים ועליה שומרים וזה. השחיטה הזאת לא ישרה פתאום בעיני הכנופיה היא, והתחילו לחתור תחתיה ולהשתדל להשיג רישיון מעט השלטונות לסדר להם שחיטה, ומי מייצג אותם? חברנו. דיהן בבית השלטון המחוזי, כן, בבית המשפט, הסתפרי ויום השבת לאחרי זה, השיג מכתב מעט המושל למשטרה, למלות את דרישתם ולתת אל ידם שוטרים מזוינים בבואם אל בית המטבחיים לשחוט. זאת אומרת, הם אומרים, לנו יש זכות לשחוט בעצמנו ואסור שיפריעו לנו. במרץ 23 הוא מתמנה בחשאי להיות כתב של הדיילי אקספרס, עיתונו של נורדקליף בבריטניה. זאת אומרת, הוא הכתב הירושלמי, והוא לא כותב בשמו, כתוב כתבנו בירושלים כל פעם. ומה שהוא עושה, הוא קורא את העיתונים העבריים ומעביר ידיעות לאנגליה שהן ידיעות שהטענה היא שהן מסולפות. למשל, ידיעה מהארץ בשמונה בנובמבר 23 שמדברת על האבטלה במשק היהודי ואומרת כל אפשרות של עבודה שברשותם של יהודים בעיר ובכפר, בשדה ובכרם צריכה להיות מוקדשת לפועל העברי. זה בעצם כיבוש העבודה. כל פרוטה שאדם מישראל מוציא לעבודת פועל יצרי צריכה להיות מוקדשת לפרנסתו של פועל יהודי, כן? זה הימים של הוויכוח על כיבוש העבודה. ואנחנו רואים שהנה, הסופר הירושלמי של דיילי אקספרס מוסיף פירוש משלו על הדברים האלה. כמה ימים אחרי, איזה ידיעה מתפרסם בדיילי אקספרס, מביע את תימונו על אשר ממשלת ישראל מעלימה עין מדברים אלה, המטילים שנאה בין העמים השונים בארץ. הקורספדנט, כן, הכתב, מוסיף גם שצעיר אחד מן החלוצים התנפל על קבלן יהודי, אשר קנה אבנים מבלתי יהודי. לפני זמן מה הודיע קול יעקב שסופרו של דיילי אקספרס הוא הדוקטור דיאן, זאת אומרת, הוא המלשין. האדון הזה יודע שהפועל הערבי אינו זקוק בשעה זו למפעל הצלה או לאמצעים יוצאים מן הכלל להצלתו וזה, הוא יודע, כן. בקיצור אומרים, הוא מסלף. והנה, יש פה גם ידיעה צינית כזאת, לא תהיה זו הפתעה בשבילנו אם בקרוב נזכה למלשינות חדשה של סופר הדיילי אקספרס, כי את הקור של הימים האחרונים בארץ ישראל הכניסו הבולשביקים היהודים מצפון רוסיה. זה ב-4 בינואר 24. ודהן מתחיל לקבל מכתבי איום. הוא קיבל מכתב במאי 23. דהן, אני מודיע לך שאם לא תעזוב את ארצנו לפני ה-24 לחודש זה, זאת אומרת 24 במאי, יראו בך כמו בכלב שוטה. לשווא יהיו כל מאמציך לגלות את כותב מכתב זה, לשווא זה, גם אם תהיה מוקף על ידי שוטרים, אנחנו נפגע בך, וביארת הרע מקרבך, תחשוב על כך ואל תשכח לפני ה-24, וחתום על זה ארגון או גוף שנקרא היד השחורה. זו לא אותה יד שחורה של כנופיות עזדין אל-קסאם משנות ה-30 של מאורעות 36-39, אבל זה ארגון שמזדהה כך. וב-20 במאי הוא מקבל עוד מכתב, ידוע לנו שטרם אחשת פספורט להפלגה לחוץ לארץ, אל תשלה את עצמך בדמיונות שכלום לא יערה ב-24 במאי. והוא מאוד מאוד חושש, הוא אומר לידידיו בתנועה החרדית, בעדה החרדית, שהוא עומד להירצח והוא יודע שהוא עומד למות. הוא כותב מכתב לבריגדיר קולונל פרדי קיש
מי שהיה קצין גבוה בצבא הבריטי והפך להיות ראש המחלקה המדינית של הסוכנות, בעצם שר החוץ של הסוכנות היהודית, והוא כותב לו, קיבלתי מכתב שאם לא אעזוב את הארץ לפני 23 בחודש, ארצח. אני יודע שהשאלה האם כדאי לא, או לא לרצוח אותי, נידונה ברצונות בחוגים שיש לך הכבוד לייצגם. המצב רציני, האמת שלא הייתי צריך לשים לב לאיום ולא להיבהל, אבל לעולם צריך להיזהר. כמובן שהמכתב נוסח ונכתב בשפה העברית, השפה של תחייתנו הלאומית המתחדשת, הוא מדבר גם באירוניה, וקיש אומר לו שהוא יבדוק את הדברים, הוא ושילך למשטרה, דהן הולך למשטרה, שוטר מלווה אותו, מגיע לביתו, אומר לו שהבית מאוד מאוד מסוכן, כי יש פה חלונות משלושה כיוונים, ואפשר לראות בו ולפגוע, הוא ממליץ לו לישון מתחת למיטה כדי שלא יפגעו בו, בסופו של דבר דהן לא לוקח ליווי משטרתי, והוא כותב את השיר, כתוס אופרח טס שירי, עד האקדח יור בליבי. הצורה הזו של שירי מרובעים, הוא קרא להם, בעצם שירים קצרים של ארבע שורות, זו צורה שתלווה את הכתיבה שלו, בעצם הוא בטוח שהוא עומד למות, אבל מגיע 24 במאי, והוא לא מת, ובעצם זה כאילו היה איום סרק, אבל הוא מאוד מאוד חושש, וברור לו שהוא ירצח יום אחד, שהוא מעצבן הרבה הרבה גורמים. וחודש אחרי הוא יוצא לעבר הירדן, להיפגש עם האמיר אבדאללה ועם המלך פייסל. האמיר אבדאללה בן חוסיין קיבל את ממלכת עבר הירדן. כן, זה אבדאללה שהוא סבא רבא של המלך אבדאללה של היום, שמולך בירדן. ופייסל אחיו שהוא הפך להיות מלך עיראק שהמתין לקבל את סוריה ולבנון, לא קיבל, חיכה, המתין בארץ ישראל, נפגש פה עם הרבה אנשים, ובסופו של דבר הבריטים נותנים לו להיות מלך עיראק. אז הוא נפגש עם האמיר אבדאללה ועם המלך פייסל, הוא מקבל מאבדאללה כזאת אבאיה מוזהבת, זה סימן לכבוד, והם מתייחסים אליו מאוד מאוד בכבוד, והוא מנהל איתם מגעים, ובעצם אומר, אנחנו היהודים החרדים, לנו אין שאיפות לאומיות, אנחנו יכולים לחיות תחת שלטון ערבי, ואנחנו נשמח לחיות תחת שלטונו של המלך אבדאללה, ותחת חסותו. בעצם אומר, התנועה הציונית לא מייצגת את היהודים, אלא החרדים הם הרוב, והם אלה שאתם צריכים לבוא איתם במסע ומתן. כמה חודשים אחר כך הוא נפגש עם האבא של שניהם, עם השריף חוסיין בן עלי. השריף חוסיין בן עלי מגיע ממכה לעבר הירדן לטקס שבו הוא מקבל תואר חליף, בעצם את התואר הגבוה של מין מלך מלכי ערב, והוא נפגש עם חוסיין בן עלי וגם מנהל איתו מסע ומתן ומדבר איתו על זה שהיהודים החרדים אין להם שאיפות לאומיות, ובסופו של דבר הוא מביא את הרב זוננפלד וראש משלחת רבנים מירושלים, רבנים חרדים, להיפגש עם השריף חוסיין, וזה מה שנקרא מדליק את התנועה הציונית. אנחנו רואים פה את מאמר המערכת בארץ בשלושה במרץ 24, כן, מעשה שוגה. דוקטור דיאן, זה הסמל לרגש הכבוד הלאומי והאחריות הלאומית של האנשים האלה. זו לא הפעם הראשונה להם לרוץ בצנעה או בפרהסיה, אלא פריץ להלשין לפניו על עם ישראל, הנושא את נפשו לתחייה לאומית בארץ. כן, ואומרים, יש הבדל פרינציפציוני, כן, אם יש הבדל עקרוני בין לורד נורדקליף ובין חוסיין המלך האשמי, מי ששמח את ידו על מלשינותו של דיאן, לפני הלורד האנגלי, עשוי בשעת הכושר להלשין בעצמו לפני המלך הערבי. ועכשיו אומרים, אין להבדיל בין זוננפלד ודהן לבין אגודת ישראל העולמית, לבין הסניף הירושלמי שלה. אז אומרים, הם כולם חותרים נגדנו, ודהן הוא זה המנהיג שלהם. והפועל הצעיר, ארגון הפועל הצעיר, הביטאון שלו אומר, כן, ולמלשינים, ללשכה שחורה הזו יש שר חיצון, פרופסור הדיוט אחד,
חציו נוצרי וחציו יהודי, חציו משורר וחציו מנובל, שעשה את המלחמה בציונות לעסקו, והוא המוציא והמביא של כל העניינים. היו עוד ימים שהרב זוננפלד זה השר, בענייני חוץ אנחנו הולכים יחד עם הציונות, אבל מאז בא לארץ, מבעיר בעירה זה, מבעיר, נטויה ידו על כל ענייניו החיוניים. בעצם אומרים, עד שהוא הגיע אנחנו איכשהו הסתדרנו עם החרדים, החרדים אמרו לנו, אותנו ענייני חוץ לא מעניינים. כן, מאמר בארץ, היו אלה, זה כבר עשו כנגד בוגדים, מוסרם את התזכיר, הם מוסרים ל... הרב זוננפלד מסר מכתב לשריף עלי, חוסיין בן עלי, סליחה, והם אומרים שעשו מעשה בוגדים במוסרם את התזכיר, ואפילו לא הכיל התזכיר הזה, אלא פרשת שמע ישראל בלבד, כן? ובעצם מה הם אומרים? הם אומרים שיוצא כי דהן וזוננפלד באים בשם רגש המתנגד לרגש ההוא, והלא זה הדבר שהערבים טוענים, כי יהודי ארץ ישראל עצמם הם נגד שאיפות הציונים. ניסיון העבר הורה, כי דהן הוא מועד, כן, הוא שור מועד, שור נוגח מתמול שלשום, הוא מסר תזכיר אנטי ציוני לנורט נורטקליף ביותו בארץ ישראל, זמן מועד לפני מותו. ויש סיפור על מה שמתרחש ב-1924, שדהן, זה מצוטט בארץ כבר ב-1960, אבל זה גם, זה סיפור שדהן כותב אותו ביומנו. כן, הוא פוגש מלומד הולנדי שביקר בירושלים, ואומר, כאשר הלכתי עם דהן ברחוב ירושלמי וראיתי כיצד יורקים יהודים בעברם על פנינו, אמרתי לו שלבטח אין הם עושים זאת מתוך כבוד אליו. על כך השיב דהן, לא, הם עושים זאת מתוך כבוד אליך. כאשר אני לבדי, הם יורקים ישר בפניי. זאת אומרת, זה מלמד אותנו שדהן היה טיפוס מאוד מאוד דחוי בירושלים באותה תקופה, והתנועה הציונית ראתה בו האויב הגדול והמסית של החרדים כנגדה. וב-1 ביולי הוא אמור לצאת ללונדון בראש משלחת מטעם אגודת ישראל, שאמורה לפי השמועות ללחוץ על ממשלת בריטניה לבטל את הצהרת בלפור, או לשנות את הצהרת בלפור, ולבטל את העובדה ש... הוועד הלאומי הוא לא המייצג של כל יהודי ארץ ישראל, ויום לפני כן, מוצאי שבת, 30 ביוני 1924, דהן נושא דרכו מהבית שלו, הוא גר בשכונה שנקראת המושבה היוונית בדרום ירושלים, אז הוא הולך מדרום ירושלים, הוא הולך לבית החולים שערי צדק, להתפלל שם בבית הכנסת שצמוד במתחם בית החולים, ועוקבים אחריו, וכשהוא נכנס לבית הכנסת יש אדם ששואל אותו כמה שאלות, ואחר כך כשהוא מסיים את התפילה, את תפילת מנחה, תפילת ערבית, ויוצא, אותו אדם יורה בו 3 יריות ודהן נופל על המדרכה ומת. אנחנו רואים פה את הידיעה למחרת מדואר היום, לאחר שהתפלל פרופסור דהן כמנהגו תמיד תפילת הערבית, יצא אל הרחוב, במרחק 5 צעדים משער בית החולים, ירו עליו 3 פעמים, כדור אחד נדחף בזרוע, ואחד בחזהו, ואחד בבטנו. אין המשטרה, לפי שמודיעים לנו, יודעת עדיין דבר על אודות הגורמים לרצח הזה. זאת אומרת, הוא ב-30 ביוני נרצח, אנחנו רואים פה ידיעה מידיעות אחרונות מ-1924, שמספרת על ההלוויה. בהלוויית דהן השתתפו 300 איש, בא הרב זוננפלד, שהספיד את המנוח, אחרי כמה דברים, נסע הקונסול ההולנדי, המלווים רצו לעבור דרך יפו, אך המשטרה לא נתנה להם, ואיתו את ההלוויה דרך רחוב הקונסולים, אחרים מהצעירים רצו להתפרץ דרך רחוב יפו, אבל המשטרה לא נתנה להם, זה תמונה של מסע של הלווייתו של דהן, והוא נקבר בהר הזיתים, זה הקבר שלו שנמצא עד היום, בהר הזיתים. אנחנו רואים פה את שהוא שוקם אחרי מלחמת ששת הימים ושחרור מזרח העיר, אז הקבר הזה שוקם במסגרת שיקומו של בית העלמין בהר הזיתים. והארץ לא נשאר חייו, הוא כותב למחרת, דוקטור דהן הרבה להרע לחיינו הציבורים ופגיעתו בהם הייתה רעה ומלאה חתחתים ותקלות,
הוא הכניס לחיינו הציבורים את יסוד ההרס והשנאה, השטנה והשנאה, שאינה יודעת גבול, אך המלחמה הקיצונית, את המלחמה הקיצונית שאינה בודקת באמצעים ואין עם האחריות. מתוך עקשנות מוגבלת של משוגע לדבר אחד. ולפני מותו התפרסם בהולנד ספר השירה שלו שנקרא מרובעים, ובספר הזה יש לא רק תכנים הומוסקסואליים, גם תכנים פדופיליים, תכנים שבו הוא רומז על כך שהוא מנהל יחסים הומוסקסואליים עם נערים ערבים. אני חוזר מן המחזור, מחמוד הסייס מחלל בחליל, דמי גואש, אטבוש אכיל, אני מחלל ליל העשור. זה תרגום של דורי מנור. כל הנערים שרים קל מהרה, החסיד מרקד ללא שחיות, הורידו מבעיר את השערה, חילופי גברי במשחק דשות. השמש מתגנבת בבירת אל סמוך לכותל המערבי, הערב מה אני מייחל, קדוש ישראל או קדוש ערבי. למה חכה בשעת לילה זו, בגבור תרדמה על עיר, בשבטי אצל כותל בית המקדש, לאלוהים או לנער המרוקני. וירושלים הייתה לי עירי הקדושה, פה היא עיר מלאת רחובות חשאים, עם מלא רוגס של נערים מגרים, ואני העדפתי תמיד את היופי על פני הקודש. מדוע זה הלכה בשעות ערב אל הכותל הקדוש, הלמה אני אשפוך ליבי סוריו לפני אלוקים, או יען חסן ילטפני שם, ויבקשני. וזה התפרסם אחרי מותו בהולנד. השאלה היא מי רצח את דהאן, ויש המון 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 תיאוריות. המשטרה, כמו שראינו, לא המשטרה הבריטית לא יודע, לא הצליחה למצוא את הרוצחים, הרוצחים נעלמו בירושלים. והיו המון תיאוריות, האם זו הייתה הגנה, האם הבריטים רצחו אותו, האם היה פה רקע פוליטי, האם החרדים רצחו אותו כי גילו על שירים שהוא פרסם, האם הערבים רצחו אותו בגלל שזה רקע לאומני או רקע, על רקע המעשים האסורים שלו באותה תקופה בירושלים, על רקע אישי, האם זה מישהו שנקם את נקמתו, אנחנו לא יודעים. בכל מקרה, הבריטים, המשטרה מציעה פרס של 200 לירות מצריות למי שיסייע למצוא את הרוצחים שלו, ואוסרת המון חברי הגנה באותה תקופה בירושלים. אנחנו רואים את פקודת המאסר נגד מניה שוחט. מניה שוחט הייתה ממקימי השומר, מניה וישראל שוחט היו ממקימי ארגון השומר ואחר כך מאנשי ההגנה בירושלים. אז אנחנו רואים פה, היא נאסרה עם פקודה ל-30 יום, בסופו של דבר אחרי 72 שעות היא שוחררה. ובעצם הסיפור של רצח דהאן לא היה ידוע עד בעצם המחקר ההיסטורי שנעשה על הגוף שנקרא המפעל, או על המחתרת שכונתה המפעל. וכדי להגיע או להבין מי זה המפעל, אנחנו צריכים בעצם לספר את סיפורה. כן, אתם רואים, זה מחקר של עודד ארצי, פורסם בכתב העת קתדרה ב-1982. עודד ארצי, מאיש קיבוץ יפעת ומקימי מוזיאון העמק ביפעת, שמע בילדותו עוד סיפורים על המחתרת הזאת, על המפעל, וב-1973 הוא מקבץ את האנשים שהיו חברים במחתרת הזאת, חלקם לא הכירו אפילו זה את זה, זה היה מין תאים מחתרתיים כאלה, ובעצם מקליט ראיונות איתם. וכותב את המחקר ההיסטורי על אותו תא מחתרתי, וכדי להגיע אנחנו צריכים בעצם, המפעל הזה יוצא מקבוצה שנקראת קבוצת השרון. קבוצת השרון הייתה קבוצת התיישבות ועבודה של בני העלייה השלישית, דיברנו בהרצאה על העלייה השלישית, על אנשי גדוד העבודה, ובעצם התארגנו בקבוצות. האנשים האלה התארגנו בקבוצות כדי או ללכת ולהתיישב ולהקים יישוב, או כדי, ובינתיים הם עבדו, אז הם נמצאים באזור חיפה, אומנם נקראים קבוצת השרון, אבל הם שוהים באזור חיפה, והמטרה שלהם להתיישב באזור עמק ישראל או הגליל,
ובתוך הקבוצה הזאת יש קבוצה קטנה שנקראת הקבוצה האודיסאית או קבוצת אודסה, שזו קבוצה של קבוצת הגנה, הגנה יהודית שהוקמה באודסה בתקופת מלחמת העולם הראשונה, והמטרה היא להגן על יהודי אודסה מפני פוגרומים ופרעות. היו שם צעירים חסונים כאלה, כן, ובתוך הקבוצה הזאת אנחנו רואים את אליהו בן גרה, אליהו בן חורין, אברהם תאומי, אברהם גיורא, ולמעלה אברהם בן זיו וזאב משי. אלה האנשים שאחר כך יקימו את קבוצת המפעל, את אותה מחתרת. אליהו בן חורין מפקד התא, כמו שקרוי בינדר לפני שהוא עברת, ואברהם תאומי זילברג, שלימים הוא סגן מפקד ההגנה בירושלים, וככל הנראה הוא זה שלחץ על ההדק וירה את הכדורים. הם מתחברים עוד באודסה, והגורו שלהם, או מישהו שהם רוצים, מי שרואים בו מנהיג שלהם, הוא זאב ז'בוטינסקי. זאב ז'בוטינסקי מאנשי אודסה בארץ ישראל. אנחנו רואים פה מכתב של ז'בוטינסקי לאליהו בן חורין מפברואר 24, והוא כותב, בהיותי בליטאו ולטביה, ראיתי דור צעיר שבו כדאי להאמין, אנסה לארגנו בשביל מטרת המפעל, אם יספיק לי כוחי, כן, להתראות בכבוד זאב ז'בוטינסקי. ואנחנו רואים ז'בוטינסקי בן חורין, זה מארכיון ז'בוטינסקי, מצולמים ב-1938 בביקור בביתר בדרום אפריקה. זאת אומרת, לז'בוטינסקי יש קשר עם האנשים האלה, לאליהו בן חורין יש לו קשר איתם. ואברהם תאומי, או אברהם זילברג, הוא אחד החברים בקבוצה הזאת, והאנשים שככל הנראה השתתפו, תלוי את מי שואלים, יש כמה עדויות, אברהם תאומי ככל הנראה הוא זה שלחץ על ההדק, והוא טוען שאברהם גיורא, או קריצ'בסקי כמו שהוא היה קרוי, היה זה שצפה וסימן לו שאנשים לא מגיעים. יש אדם בשם זאב משי שטוען שהוא עשה את זה. יש פה קטע קטן מתוך תוכנית של החינוכית שנקרא, שעסקה בפרשה הזאת, של בן כספית, ששומעים בחלק מההקלטות שלהם המקוריות מקיבוץ יפת. הן הקלטות לא מאוד ברורות, אבל רק שנבין איך זה נשמע. רגע, סליחה. זה זאב משי הדובר, האיש הזה. בעצם מה שזאב משי טוען, וטוענים אנשי המפעל שרואיינו בקיבוץ יפעת, שהקבוצה הזאת החליטה להמית את דהן, והם התחברו, בעצם הטילו את המשימה על אברהם תאומי, ולכן הם ירו בדהן, מעין יוזמה מקומית. אברהם תאומי טוען אחרת. בכל מקרה, זאב משי אומר, באותה פגישה היו בן חורין, סגניו של בן שחר, סגניו בן שחר וזאב משי, וכן אברהם גיורא, תהומי ואברהם בן זיו. בן חורין שאל את הקבוצה אם חבריה מעוניינים לרצוח את דהן, ובהצבעה פה אחד הוחלט שיש לבצע את הרצח. לאחר החלטה על הביצוע עצמו נערכה הגרלה עם קורא ופתקאות לגבי שני החברים, ובגורל עלו תהומי ואני. בכל מקרה הייתה כוונה להשתמש באקדח של תהומי, שאותו הוא נשא מתוקף תפקידו בהגנה. זאת אומרת, הם, לפי הסיפור של משי, יושבים, הם נמצאים כרגע ביבניאל, עובדים שם במשקים ביבניאל, בחקלאות, ובן חורין, המנהיג, בעצם מציע להם לרצוח את דהן. תהומי לא היה מעוניין לבצע את המעשה, הוא לא היה איזה גנגסטר שהסתובב עם אקדח, בדהן ירה כי היה צריך. עכשיו, אברהם תהומי נתן גרסה שנים אחרי כן, בשנות ה-80, תאומי עזב את הארץ. צריך להבין, האנשים האלה
תאומי היה אחר כך אחד ממקימי האצ"ל, הוא הסתכסך עם ההגנה אחרי מאורעות 29, והם היו האנשים שהיו יותר מקורבים לז'בוטינסקי, והוא עזב את הארץ בשנות ה-70, הוא ברח בגלל חובות, היה לו מפעל בשם אבני חן שירד מנכסיו, פשט רגל, מפעל ליטוש של כל מיני אבנים, והוא ברח מהארץ, התגלגל לאמריקה ומשם להונג קונג, וב-1983 העיתונאי שלמה נקדימון, הזכרנו אותו בהרצאה הקודמת על אלטלנה, הגיע אליו להונג קונג, ובמסגרת הספר שהוא כתב עם שאול מייזליש על דיאן, הרצח הפוליטי הראשון בארץ ישראל, ספר מרתק, ממליץ לכולם לקרוא אותו, וריין אותו בהונג קונג, בביתו בהונג קונג, ובעצם הוא אומר לו, התנערו מאיתנו, הפקירו אותנו, והוא אומר, את שמו של דיאן גיליתי לראשונה על גבי העיתון. הגרסה שלו קצת שונה, הפעם הראשונה ששמתי לב לדבר הזה הייתה שקראתי שהוא עומד בראש משלחת חרדית שיצא להיפגש עם חוסיין. דיאן דיבר שם שהחרדים מתנגדים לציונות, ואז הוא אומר, קם יהודי, הוא מארגן פעולה אנטי-ציונית פוליטית גדולה, מנהל מסע ומתן עם שונאי היישוב, השתגענו, כל ההגנה רתחה. היה נגרם שברון לב בתוך ההגנה בירושלים, אם זה היה, לא היה נעשה. וידעתי שצריך להפסיק את פעולותיו של דיאן, והוא אומר, אני נפגשתי עם זכריה אוריאלי, מפקד ההגנה בירושלים, מכונה זכר. הוא אומר, אני נפגשתי עם זכר, ונקראתי אל אוריאלי, ובו מהר יש הסכמה לבצע, הוחלט לחסל את דיאן, ואני ממנה אותך תאומי לארגן את הדבר. זאת אומרת, הגרסה של תאומי הייתה שהיוזמה הייתה של ההגנה, ומי ששלט בהגנה, וזה לא הייתה יוזמה מקומית של אותו, של אותה מחתרת. היזהרו, חזר במיני, זכר למנע מליפול בידי המשטרה הבריטית, והוא שואל אותה, אם זו פקודה אישית שלך, או של ראשי ההגנה, אוריאלי יושיב, זה יותר גבוה. עכשיו, כשאוריאלי אומר יותר גבוה, הוא מתכוון למי ששלט בהגנה, או המנהיג הפוליטי בירושלים, שהוא יצחק בן צבי, ויוסף אכט, שהיה מרכז ההגנה. והוא אומר, אני, הוא הולך, תהומי היה בן בית בצריף של יצחק בן צבי, יצחק בן צבי ואשתו רחל שלוסברג, רחל ינאית בן צבי, שוחחתי עם בן צבי לפני הביצוע, הוא כבר ידע שזכר נתן לי את הפקודה. הוא לא שאל אותי פרטים, ואני כמובן הרגשתי טוב מהעובדה שבן צבי יודע על כך. בן צבי ימין באמונה שלמה שהאיש עומד להרוס את עצמנו ולקחת מאמנו את האפשרות היחידה להצלת עמנו. את כל זה אומר תהומי לנקדימון ב-1983, בשני ראיונות שהוא ראיין אותו. זאב משי אומר, תהומי המתין בבית קפה, בעוד אני יצאתי לבדוק את אזור הפעולה, בדיקה האחרונה, והם יוצאים לפנות ערב, דיאן עבר על פניו של תהומי בסמטה, ברך אותו לשלום ונכנס, אני עצרתי בקצה המרוחק של הסמטה, פונה אל רחוב אגריפס, ותהומי ניצב מול הדלת שדרכה נכנס דיאן למבנה, וכשהוא יצא, סימנתי לתהומי בהרמת יד שהכל בסדר ואיש לא מתקרב, תהומי שאל אותו מה השעה, דיאן שלף את שעון הזהב שלו עם השרשרת מהכיס, בשביל להשיב, ותהומי דפק בו שלוש יריות. וזאב משי ותהומי, הם מספרים ש... תהומי מספר שהם ברחו, באותו ערב הם ברחו מירושלים, שבן צבי נתן להם כסף כדי לעלות על אוטובוס, והם עולים, הם נוסעים לקיבוץ גן שמואל, ששם יש להם תומכים להגנה, הם חלו שם במלאריה, כי הייתה מגפת מלאריה בגן שמואל, והוא אומר, אנחנו התגלגלנו ליבניאל, חולים שנינו, מוכי מלאריה, מוכי קדחת, ושהינו במסתור ביבניאל, כשאנחנו חולים, ואף אחד לא בא לבקר אותנו, ואף אחד לא דאג לנו, ובעצם התנערו מאיתנו, ותהומי הרגיש מאוד מאוד נפגע לאחר הפעולה, כי בעצם ההגנה לא דאגה להם. וב-1979 תהומי שולח מכתב לעודד הארצי ואומר, המפעל, אין זה נכון שעל חיסולו של דיאן הוחלט בפגישת המפעל ביבניאל. ההחלטה הזו נתקבלה בירושלים ולא הייתה זו החלטת ההגנה בלבד.
יצחק בן צבי השתתף בהחלטה הזאת. כתבתי זאת בשעתו במכתב סודי ליהודה סלוצקי, יהודה סלוצקי זה מי שערך את ספר ההגנה. אני התנגדתי לפרסום הדבר בגלל עמדתו החשובה של בן צבי. גם עכשיו מתנגד אני לפרסום הדבר, כי אין ברצוני לתת חומר לאנשי אגודת ישראל, כן, לחרדים, נגד תנועת העבודה. אני מקווה זה. לרחל ינאית לא היה קשר לעניין, גם למניה שוחט, למרות שחשדו בה וגם אסרו אותה, לא היה כל קשר לעניין. לאליהו בן חורין, נודע הדבר ממני לאחר המעשה. זאת אומרת, בכלל לא הייתה יוזמה של המפעל. זו הייתה יוזמה של ההגנה בירושלים. אני משער שהוא סיפר את הדבריו, את הדבר לחבריו במפעל ביבנאל. לאחר המעשה עזבתי את ירושלים והייתי מספר שבועות בקבוצת השרון ביבנאל, וזה ודאי יצר את הרושם שהמעשה נעשה לפי החלטת המפעל. אז אנחנו לא יודעים אם זו הייתה יוזמה מקומית או יוזמה של מנהיגות תנועת העבודה וההגנה עצמה, בעצם איזשהו בית דין סודי שהתכנס כדי לרצוח אותו. בכל מקרה, מחנה הפועלים, משה בלינסון ממנהיגי מחנה הפועלים באותה תקופה, כותב בעיתון קונטרס, שזה עיתון של תנועת העבודה, שאותו עורך יצחק בן צבי, דגל התנועה אל יהיה נחתם, לא בדם נקיים ולא בדם חייבים, אחרת תהיה תנועתנו בכל רע, כי אדם מושך אחריו דמים, אדם תמיד מתנקם, ואם פוסים פעם בדרך זו, שוב אין יודעים אנה אפשר להגיע. הוא בעצם אומר, אם אנחנו נתחיל לעסוק ברציחות, אנחנו לא נגמור. גם אם היה לו מגיע למות או לא היה לו מגיע למות, לא היינו צריכים לעשות את זה וצריכים להתנער מזה. תהומי מאוד מאוד נפגע מהדברים, כי הוא גם יודע שיצחק בן צבי הוא העורך של העיתון, והוא נותן לדברים האלה להתפרסם. החרדים, אנחנו רואים פה את העיתון כל ישראל החרדי, מהדורת אבל מיוחדת שהוציאו למחורת הרצח, לפרופסור דוקטור יעקב ישראל דיהן, בעצם, והם אומרים שמה, הרצח היה מסודר על ידי מומחים, הם ישר יודעים את מי להאשים. על תלמידים של הפוגרומצ'יקס ברוסיה, לדבעם כוכב של הבונס באוקראינה, ידעו לכוון את השעה והרגע, ידעו לעקוב את צעדיו ברגע הקבוע, אשר היה רגיל יום יום לשוב לביתו מבית הכנסת, אשר בבית החולים וולך, וולך זה שהקים את שערי צדק. כרוצחים מלומדים התנפלו עליו באקדוחם, הוא ממש כמו הפטליורים, פטליורה היה שר ההגנה של אוקראינה שארגן פרעות ביהודים. הפטליורים בשעתם לא נחה דעתם עד שלא ראו אותו בלי עוד חיים. זאת אומרת, הם מאשימים את הציונות בהסתה וברצח עצמו. והחרדים מציינים מדי שנה את יום מותו של דהן. אנחנו רואים פה מודעות שמופיעות ופשקבילים כאלה ומודעות לקראת ההזכרה שלו. אחרי הכתיבה של הספר דהן של נקדימון, יהודה משי זהב כתב ספר חרדי על העניין הזה, יהודה משי זהב כבר, אנחנו כולנו יודעים איפה נמצא היום, שבו בעצם מוחקים את כל העניין ההומוסקסואלי ואת כל העניינים הלא רצויים, כמו אשתו הנוצריה שהוא השאיר בהולנד, ואת היחסים, או את השמועות שלו, השמועות על יחסים שלו עם נערים ערבים ירושלמים, יחסים הומוסקסואליים ופדופילים היינו אומרים היום. בכל מקרה החרדים מתעלמים מזה, הם אומרים שזה הכל מזימות ציוניות והכל שמועות ושום דבר לא הוכח, ומבחינתם הוא הקדוש. אנחנו רואים פה מנחם פורוש, חבר הכנסת, מדי שנה מעורר את העניין הזה בכנסת, כן, למה הציונים רצחו את דהן, כל שנה לקראת יום מותו של דהן מעורר את זה בכנסת. עוד פרשה ספיח שהתרחשה בשעוריה זוטה שהייתה ב-1956, העולם הזה כותב באיזושהי כתבה על האצל, הוא כותב, תהומי איש הגנה ותיק, שהשתתף בשעתו עם רחל ינאית, כיום אשת הנשיא, אשת רחל ינאית בן צבי, בתכנון הריגת פרופסור האוניברסיטה דהן, שנחשד בבגידה בציונות. וזה מעורר סערה, מאשימים את אשת הנשיא בתכנון רצח, והיא כותבת לשר הפנים,
ישראל בר יהודה, והוא כותב לה חיים כהן, היועץ המשפטי, תראו, מעסיקים את היועץ המשפטי ואת שר הפנים בעניינים האלה, מסר לי את בקשתכם, כי הם אומרים להעמיד לדין את העולם הזה, מה פתאום, הם כותבים שטויות, כותבים עלינו דיבה, ואני ממלא, זה אומר, הייתי מייעץ לך לעבור בשתיקה את כל מה שפורסם בעיתון זה, כל הכחשה רק תעזור לו, בסופו של דבר, בעולם הזה, מתפרסם, בעצם שר הפנים מפקיע מידי העיתון שטח ובעצם הוא דורש שיכתבו את התגובה שלו בתוקף סמכותי לפי סעיף 17 לפקודת העיתונות, כן, זה הימים של כל העם, כן, זה הימים ששר הפנים גם סגר עיתונים שלדעתו כתבו דברים נגד הממשלה והוא דורש שיכתבו, רחל ינאית לא הייתה בין האנשים שהשתתפו בפועל בהריגת דיין וזה וזה ואורי אבנרי, עורך העולם הזה, אומר, חוק, אני חייב לפרסם את זה, ואני מפרסם במיקום נכבד, בעמוד 2 של ההודעה, רחל ינאית לא הייתה בין האנשים. אז זה פרשת זוטה, ואנחנו רואים שזה ממשיך להעסיק את העיתונות מדי פעם, העניין הזה מתעורר, רצח דהן. דהן מונצח בהולנד כקורבן של ההומופוביה, זאת אומרת שהוא נרצח על רקע הנטייה ההומוסקסואלית שלו וכל מיני אתרים בעולם, זאת אומרת הוא נזכר תמיד ברשימות של אנשים שנרצחו כקורבנות הומוסקסואליים. באמסטרדם יש את ההומו מונומנט, שזה אנדרטת הזיכרון להומוסקסואלים, ועל אחד מהצלעות שלה מופיע אחד משיריו של דהן, שהוא מדבר על אמסטרדם וירושלים, ובעיר שבה הוא גדל, בזנדם, יש ספסל זיכרון לכבודו. זאת אומרת, בהולנד הוא עדיין נחשב כסופר ומשורר מאוד מאוד מכובד, והקהילה הלהט"בית גם מתעסקת הרבה בהנצחה שלו מדי שנה. אז בעצם דהן הוא איזשהו חידה, אנחנו ראינו שהוא עובר מחנות לאורך חייו מילד שגדל כיהודי ואחר כך הוא עוזב את היהדות, הופך להיות סוציאל דמוקרט, סוציאליסט, כמעט קומוניסט, אחר כך נדחה על ידם, חוזר אל היהדות, הופך להיות ציוני דתי, מתעורר בו רגש ציוני, הוא עולה לארץ, מנסה לפעול כמנהיג ציוני, לא כל כך מצליח לו, הוא נדחה, מתאכזב מאוד מהציונים, הולך ומתחבר עם העדה החרדית, הופך להיות שר החוץ שלהם והדובר שלהם, מי שמלמד אותם איך לעמוד על זכויותיהם, מתחיל לקיים מסע ומתן מדיני, הוא ידע המון שפות, הוא דיבר ערבית, הוא דיבר אנגלית שוטפת, ערבית, עברית, הולנדית כמובן, וכל זה שהוא מסתיר בעצם בפני החרדים גם את הנטיות ההומוסקסואליות שלו, גם לא מדברים על העובדה שהוא השאיר אישה נוצרית בהולנד והוא נשוי לה עדיין, אדם שהוא חידה, ובסופו של דבר ככל הנראה נרצח או על ידי התא המחתרתי המפעל או על ידי ההגנה, אנחנו לא יודעים. יש גם איזושהי דעה משלבת שאומר שזה הייתה, זה התעורר במחתרת המפעל, ואז כשזה הגיע לתהומי, תהומי אמר אני צריך לקבל את אישור ההגנה, ובמקביל בעצם בהגנה כבר החליטו להרוג אותו, ככה שזה היה, זה התאים לכולם העניין הזה. תהומי סירב להודות בכל הרעיונות שלו שהוא זה שלחץ על ההדק, הוא התחמק כל פעם מהשאלה, הוא אמר, כן, היה מי שלחץ, אני לא אגיד מי ולא אסגיר מי, אבל ככל הנראה זה היה הוא שלחץ על ההדק, ועוד אדם שסייע לו לבדוק, לוודא שהשטח פנוי ואין שם שוטרים. תחנת המשטרה הבריטית הייתה מאוד קרובה, היא נמצאת במעלה רחוב אגריפס, באזור השוק, שוק מחנה יהודה היום. אבל למרות זאת הם הצליחו להימלט משם מהר מאוד מבלי שנתפסו. אז תודה רבה לכם שהזנתם להרצאה הזאת, ואני מקווה, רגע, ו...
מקווה שהצלחתי להעביר את המורכבות של דהן, של הטיפוס הזה, שהוא טיפוס מעניין. יכול להיות שהוא לא בדיוק טיפוס יציב, אבל טיפוס מאוד מאוד מעניין. אז תודה, ואשמח לשמוע את הערותכם. דרור, היה מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין, זה לא מילה. אוקיי. זה היה הרבה יותר. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה, זבי. כן, לאה. אבל זה אופייני אחר כך בעדה החרדית דווקא. אמרם בלוי גם נשא אישה נוצריה, זאת אומרת, זה לא פגע במערכת שלהם, כביכול גם זה וגם זה בסדר. אני חושב שזה שהם הכחישו את דבר היותו, הבן אדם לא היה יציב, זה ברור, זה אופייני לאנשים כאלה דרך אגב, אני לא רוצה להגיד שום דבר בנושא הזה, אבל עצם העובדה שהוא עבר מדבר אחד לשני, לשלישי, והיה לו מאוד חשוב לקבל איזושהי הכרה, לכן הוא בחר אולי דווקא בקטע הזה של של העדה החרדית, לפי דעתי. הוא ביקש לקבל הכרה דווקא בחלק הזה שהיה פחות מקובל, אבל הוא גרם לכך שעד היום הזה יש את השנאה הזאת, הקשה הזאת, בין החרדים לאשכנזים בכלל, לציונים. כן. אני לא בטוח שהוא גרם לזה, אבל אפשר להגיד שהוא לימד את החרדים הרבה. ממה שאני התרשמתי, הוא פרובוקטור, הוא אוהב לעורר מהומות. בכל מקום שבו הוא נמצא, הוא מעורר מהומה. ולא יציב, לא יציב. כן. לא יציב. אבל הוא נהנה להכעיס, הוא נהנה לריב, הוא נהנה להכעיס עם כל קבוצה שהוא נמצא איתה. היו שמועות שגם לפני מותו הוא כבר עמד להתנצר, זאת אומרת, כבר אומרים, הוא כבר היה בשלב הבא מעבר לחרדים, והוא כבר רצה לעזוב את הדת. החרדים, כמו שאמרתי, מחקו את כל מה שלא מתאים להם מתולדות חייו, ומבחינתם הוא הקדוש שנרצח ברצח פוליטי. צריך להגיד, זה לא הרצח הפוליטי הראשון בארץ ישראל, זה הרצח הפוליטי של יהודי הראשון, כי היו רציחות שכבר השומר וההגנה ביצעו, והוצאות להורג, שרק לא של יהודים. אבל הוא ככל הנראה היה הרצח הפוליטי הראשון שעליו הוחלט בהגנה, וזה סיפור, לדעתי סיפור מרתק. אני מקווה שהצלחתי להעביר לכם גם את המורכבות של אישיותו, וגם את הסיפור הזה של מי נתן את מי קיבל את ההחלטה לרצוח אותו, וכל הסיפור הזה של המפעל, אותו היו כל מיני תאים מחתרתיים. אנחנו חושבים שההגנה והשומר היו איזשהם מחתרות הומוגניות, אבל אנחנו יודעים שבתוכם היו גם בתוך ההגנה, והיו אנשים כמו מניה שוחט, שכשפרקו את השומר לא קיבלו את זה, והסכימו והמשיכו לחתור תחת מנהיגותו של בן גוריון, שכמו שדיברנו על זה לפני הרצאה אחת, לא ממש אהב ביקורת וחתירה נגדו, ויש איומים, לא נכנסתי לזה בהרצאה, יש פרוטוקולים של ועדות ברור בשנות ה-20, בסוף שנות ה-20, שבן גוריון אומר, אומרים לי שירצחו אותי כמו שרוצחים את דהן, כמו שרצחו את דהן. זאת אומרת, הוא כותב את הדברים האלה. הוא אומר, הם מאיימים עליי, כי יש אנשים בהגנה שלא שרים למרותו ומתמרדים נגדו, בין השאר בהנהגתה של מניה שוחט, וכל מיני צעירים שבאו מארגון השומר ולא שרים למרותה של ההגנה, או לא מוכנים לקבל את מרותה של ההגנה, ואומרים, הם עוסקים במעשי שוד, הם עוסקים בהברחת כסף והברחת נשק עצמאית דרך לבנון,
וכשמנסים לשים לזה סוף, הם מאיימים על בן גוריון, ושולחים לו מכתבי איומים. אז הוא אומר, אם הוא עליי שירצחו אותי כמו שרצחו את דהן. אז... טוב, אחר כך את ארלוזורוב, לא? יותר... קצת עוד כמה שנים את ארלוזורוב. כן, אנחנו לא יודעים מי רצח אותו, אבל כן, דיברנו על זה בהרצאה על העלייה החמישית. יש פה כמה הערות בצ'אט, כן, תודה רבה. תקופות צערות שלא פסקו אף פעם, זה נמשך עד... אני כל הזמן אומר, א', כך אני נורא נהנה לי, אם ראיתם, אני מנסה נורא להעביר את התחושה של מה הרגישו אנשים דרך העיתונות. כי אין לנו הרבה מקורות בעצם, ולנבור בארכיוני העיתונות, וג'יי פרס, האתר הזה, אם אתם לא מכירים, אתר עיתונות יהודית היסטורית, זה מפעל אדיר של הספרייה הלאומית ואוניברסיטת תל אביב, של סריקה של כמעט... הם מנסים לסרוק את כל העיתונים היהודיים שהתפרסמו בכמה מאות שנים האחרונות. חלקם ביידיש, חלקם בעברית, חלקם בשפות אחרות, ואפשר פשוט ללכת ולדפדף בעיתונים יום-יום, ולחפש מה כתבו יום אחרי, מה כתבו על הרצח, מה כתבו יומיים אחרי, מה כתבו החרדים ומה כתבו הציונים, מה כתבו בביטאון מפלגת העבודה, הפועל הצעיר, כן? עוד לא הייתה מפלגת העבודה באותה תקופה, ואני חושב ש... אני הייתי במתח, זה היה סיפור מתח, הייתי במתח כל הזמן. טוב. נהניתי, תודה רבה. תודה רבה. אז תודה רבה לכם, ותודה שנשארתם ערים וערות. תודה רבה. עד השעה הזאת, ונתראה בעוד שבועיים בהרצאה הבאה. למה תמיד תודה. מתנגשים, יורים שלוש יריות, כדי לוודא שאנשים מתים, ענת. כנראה. טוב. לילה טוב לכולם. ביי ביי. לילה טוב.